אוקיי. פורים יחול ביום רביעי, יום רביעי בערב, לקראת המגירה. ואני רוצה להראות כמה דברים מאוד מעניינים ודי עמוקים שקשורים לפורים. הכותרת פה, כמו שאתם רואים, זה פורים ויום הכיפורים. האותיות, חמש האותיות האחרונות במילה כיפורים, הן זהות, נכון? פורים ויום הכיפורים. עכשיו, יש בעניין הזה דברים, שני הימים האלה, בלוח השנה העברי, נראים שני ימים מאוד הפוכים. בעוד שפורים זה יום מאוד מאוד שמח ועליז, שיש בו מצווה לאכול סעודת פורים כיד המלך, ולשתות יין עד דלא ידע. יום הכיפורים הוא יום של צום, הוא יום של תענית. הוא יום רציני, הוא יום של רוחניות, נכון? יום שנמצאים בו כל היום בבית הכנסת, מתפללים חמש תפילות. פורים לעומתו נראה היום הכי, הכי הפוך ממנו מבחינת הגישה. זה יום שמח ועליז וזה יום רציני. אז בואו תראו כמה דברים מאוד מפתיעים שנמצאים בעיקר בתורת הקבלה, אבל הם גם מבוארים ברמזים במדרשים. נתחיל מדברים שנכתבו על ידי תלמידי הארי בשם הארי. בואו נסביר את זה. קדושת יום הכיפורים תפלה היא לפורים. אל תקרא כפורים, אלא כפורים. האותיות פה הן לא במקרה. המילה כיפורים היא בעצם בדיוק המילה פורים פלוס תוספת של האות כף בהתחלה, והכף בהתחלה היא כף הדמיון. כמו פורים. יום הכיפורים הוא כמו פורים. כשאתה אומר שדבר מסוים הוא כמו דבר אחר, אז הדבר האחר הוא המרכזי. אתה אומר, זה כמו זה. ואומר הארי הקדוש, דבר שעל פניו נראה ממש לא מובן בהמשך, זה יהיה כל הנושא שננסה להסביר אותו. הארי אומר, אכן זה כך. קדושתו של פורים גדולה יותר מקדושת יום הכיפורים. הארי אומר את זה. זאת אומרת, אנחנו לא יודעת את המקורות של הארי, הארי לא ממציא דברים. אבל כך אומרים בשם הארי. וצריך להבין את זה. האם מדובר פה סתם במין חרוזים, באותיות שבמקרה הם אותו דבר? כנראה שלא. עכשיו, המקורות לדברים האלה הם מאוד עמוקים, כמו שאמרתי, נמצאים בקבלה ובמדרש. בואו נראה קודם כל את המקור בקבלה. המקור בקבלה נמצא בספר הזוהר, בתיקוני זוהר, בתיקון כף א', בתיקוני זוהר, ובואו נראה מה כתוב שם. זה כתוב בארמית, אני אתרגם את זה וקצת אוסיף על זה. בתיקוני זוהר, תיקון כף א', בדף נ"ז עמוד ב', כתוב כך: פורים התקריעת על שם יום הכיפורים. ועכשיו הוא מסביר. זאת אומרת, אתה רואה שהרבה לפני הארי הקדוש, כבר בתקופת רבי שמעון בר יוחאי, לפני 1800 שנה, הדברים האלה מופיעים בכתוב בתיקוני זוהר. זאת אומרת, הזוהר אומר פה שיש פה קשר בין פורים ליום הכיפורים, וזה נקרא על שם זה, כי הרי נזכור שיום הכיפורים בא ראשון מבחינת הסדר הכרונולוגי. פורים זה אירוע שקורה בין חורבן בית ראשון להקמת הבית השני, בזמן שיום הכיפורים כבר ניתן לבני ישראל במדבר, נכון? עכשיו אומר הזוהר שפורים, שבא יותר מאוחר, נקרא על שם יום הכיפורים, ועכשיו הוא מסביר כמה דברים, בואו נראה. דעתידין להתענה גבי ולשנוי אלי מעינוי לעונג. שבעתיד, בעתיד, עתידים להתענג ביום הכיפורים ולשנות אותו מעינוי, הרי יש חמישה עינויים ביום הכיפורים, אכילה, שתייה וכן הלאה, חמישה עינויים, לעונג. יום הכיפורים יהיה יום של עונג. ומה דאי שכינתה אסור בנעילת הסנדל, בארוזים להתאמר בה, מה יפו פעמייך בנהלים בת נדיר? טוב, זה קבלה, הוא אומר פה, יש מושג שנקרא שכינה. מושג לא פשוט, מושג בקבלה, שנקרא שכינה, שזה, מי שמכיר טיפה את המושגים, יש 10 ספירות, אז הספירה התחתונה, ספירת המלכות, היא נקראת שכינה. אז השכינה ביום הכיפורים, ושוב, אני לא אסביר את זה, כי אני גם לא מבין את זה כל כך, עד הסוף, בוודאי, שביום הכיפורים השכינה אסורה
כביכול בנעילת הסנדל. אבל באחרית הימים, שהדברים יגיעו לתיקון שלהם, באהו זימנה, באחרית הימים, בזמן ההוא, יתאמר בה, יאמר לה, בה, על השכינה, מה יפו פעמייך בנעלים בת נדיב. כלומר, אז לשכינה יהיה נעלים, נעליים, נעילת הסנדל אסורה עכשיו ביום הכיפורים, לעתיד לבוא, אז מה יפו פעמייך בנעלים בת נדיב. ואינוגה וחדווה וכמה תבין מזומנים לגבה, עונג וחדווה, שמחה, וכמה טובות מזומנים עתידים להיות בה, לגבה. ודה יהה בזימנה דפורקנה בעגלה. וזה יהיה בזמן הרדמפשן, גאולה. בזמן הגאולה, בזמן הפורקן, בעגלה במהירות. כמו שאנחנו אומרים בעגלה ובזמן קרים, בעגלה זה מהר. ככה זוהר אומר. עכשיו הדברים, יש לפני זה עוד קטע בזוהר שמדבר על הקשר בין פורים ליום הכיפורים, בין היתר, אני עכשיו רק ארמוז לזה, בהמשך אולי נבין את זה קצת יותר טוב. כל הסיפור של פורים הוא סיפור שיש לו פנימיות עמוקה מאוד, וזו המשמעות של עומק הקשר, ונראה עוד מעט כמה מהקשרים שישנם בין פורים ליום הכיפורים. רק נאמר עכשיו ככה, ביום הכיפורים, בפעם היחידה בשנה, מותר לכהן הגדול, ורק לו בלבד, להיכנס לפני ולפנים. במגילת אסתר כתוב שאסתר שלבשה מלכות, ותלבש אסתר מלכות, וברבדים היותר פנימיים זה קשור לספירת המלכות, נכנסת אל חצר המלך הפנימית. אז היא נכנסת לפני ולפנים. וכתוב במדרש שמגילת אסתר, כתוב במדרש רבה, במגילת אסתר לא מופיע שם השם בכל המגילה. זה אחד משני הספרים היחידים בתנ״ך שלא מופיע בהם שם השם במפורש. אומר המדרש, מדרש רבה, שאף על פי ששם השם לא מופיע במפורש במגילת אסתר, הוא מופיע באופן נסתר. כי זה מגילת הסתר. הסתר. כל פעם שכתוב במגילת אסתר, המלך אחשוורוש, אז הכוונה היא למלך אחשוורוש. אבל הרבה מאוד פעמים במגילה כתוב המלך בלי תוספת אחשוורוש. המלך. ביום ההוא בא מספר ההרוגים לפני המלך. ויאמר המלך לאסתר המלכה. ברור, למי שקורא את המגילה ברובד הפשט, שהכוונה היא למלך אחשוורוש, לא צריך להוסיף את זה. אבל כתוב במדרש שכל פעם שכתוב במגילת אסתר המלך סתם, אז ברובד הפשט הכוונה היא למלך אחשוורוש. ברובד הפנימי הכוונה היא למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך. והנה כתוב פה שאסתר נכנסת לחצר המלך הפנימית. וזה מקביל לכהן הגדול ביום הכיפורים שנכנס לפני ולפנים. טוב, אז הדברים האלה הם דברים שהם עדיין סתומים מאוד וטעונים הסבר. ובואו נראה עכשיו את הקשר המדהים שקיים בין פורים ליום הכיפורים. יום הכיפורים, בזמנו דיברנו על זה כשדיברנו על חטא העגל. יום הכיפורים בא לעולם בגלל חטא העגל. לכל חג יש שורש בתורה. פסח, ביום הזה יצאנו ממצרים. שבועות, ביום הזה קיבלנו תורה. סוכות, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל. לכל חג יש משמעות. מאיפה בא יום הכיפורים? יום הכיפורים בא ככפרה על חטא העגל. בהמשך נראה את הדברים בצורה יותר ברורה. אבל, מה היה חטא העגל? הזכרנו את זה בעבר כמה פעמים, אני אחזור על זה שוב. היו שני חטאים מרכזיים בהיסטוריה של העולם, בעלי משמעות דרמטית. החטא הראשון הוא חטא אדם הראשון. אדם הראשון הוא אבי האנושות כולה, והחטא וההשלכות של החטא השפיעו על כל האנושות עד אחרית הימים. החטא השני הדרמטי הוא החטא הלאומי של עם ישראל, וזה החטא העדי. אחרי שאמרנו נעשה ונשמע במעמד הר סיני, 40 יום אחרי זה חטא עם ישראל בחטא העגל. התוצאה של החטא הזה, מבחינת מידת הדין, אגב, כמו אצל אדם הראשון, הייתה מוות. הקדוש ברוך הוא אמר מראש לאדם הראשון, כי ביום החולחן ממנו מות תמות. ואף על פי שבפועל הוא לא מת, אבל נגזרה גזרת מיתה על האדם ועל צאצאיו לדורי דורות בגלל החטא הזה.
בעשרת הדיברות שקיבלנו 40 יום לפני חטא העגל, בדיבר הראשון כתוב, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, אנוכי השם אלוקיך פירוש הדברים שאני אלוקיך. הדיבר השני אומר, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, הואיל ואני אלוהיך, אין שום מצב שאתה יכול לקחת כוח אחר ולהתייחס אליו כאלוהים. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תעשה לך פסל. מבין כל החטאים בתורה, יש לנו תרי"ג מצוות. יש מצוות עשה ומצוות לא תעשה. רק חטא אחד, מבין כל המצוות בתורה, כתוב עליו שהקדוש ברוך הוא מקנה לו, כי השם אלוקיך אל קנה. ובכל המקומות בתורה שנמצא שהקדוש ברוך הוא אל קנה, זה תמיד קשור לעבודה זרה. לא תעשה לך פסל בכל תמונה, כי כשהשם אלוקיך אל קנה, לא תשתחווה לאל אחר, כי אל קנה השם אלוקיך. ואכן, חטא שנקרא עבודה זרה הוא החטא הכי חמור בתורה. יותר מהכל. חיי אדם הם ערך מאוד חשוב. כל התורה כולה, כל מצוות התורה נדחות מפני פיקוח נפש. חוץ משלושה דברים. עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, לפי הסדר הזה. על כל המצוות בתורה, אם אתה צריך או לעבור את העבירה שהתורה אוסרת או אומרת לך לעשות ואתה תימנע מלעשות אותה כדי להציל את חייך, עליך להציל את חייך ולא לעשות את המצווה או את העבירה. אפילו שהתורה אומרת. כי פיקוח נפש דוחה את כל התורה כולה, חוץ משלושה דברים. אם אומרים לך, או שתעבוד עבודה זרה שאנחנו הורגים אותך, תמסור את החיים ואל תעבוד עבודה זרה. אם אומרים לך, תמסור את החיים, אם לא תהרוג פלוני, אז אנחנו הורגים אותך, אסור לך להרוג אותו כדי להציל את חייך. אם אומרים לך חלילה לעשות איזו עבירה מדיני עריות, איסור גילוי עריות, או שאם תעשה את זה לא נהרוג אותך, ואם לא תעשה את זה כן נהרוג אותך, עליך למסור את החיים. אז יש פה שלושה דברים, אבל לפי הסדר של החשיבות שלהם זה הולך כך, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, עבודה זרה נמצא בטופ. כשבני ישראל עבדו עבודה זרה, או כשהחטא הזה נזקף לזכותם, אנחנו דיברנו על חטא העגל, זה לא הזמן עכשיו להיכנס מה היה שם בחטא העגל, זה היה ערב רב עשו את זה, אבל זה נזקף לחובתו של כלל ישראל. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו את הדברים הבאים, בואו תראו. ויאמר השם אל משה, ראיתי את העם הזה והנה העם כשעורף הוא. כך הקדוש ברוך הוא אומר למשה שם בהר, כשהעם למטה עובד עבודה זרה. ואתה הניחה לי ויחר אפי בהם ואכלם, ועשה אותך לגוי גדול. ואז משה מתפלל, והקדוש ברוך הוא, וינחם השם על הרעה אשר דיבר לעשות לעמו. אבל מה הייתה הרעה? שאלמלא התפילה של משה חלילה הייתה קוראת, שימו לב למילה הזאת, אכלם. כך התיאור של חטא העגל בספר שמות פרק ל"ב, פרשת כי תשא. משה רבנו חוזר על התיאור של חטא העגל בספר דברים. תראו מה הוא כותב שם. ספר דברים, פרשת עקב, פרק ט'. ויהי מקץ 40 יום ו-40 לילה, משה מתאר מה היה. נתן השם אליי את שני לוחות האבנים ולוחות הברית, ויאמר השם אליי, קום רד מהר מזה, כי שיחת עמך שרצית ממצרים, שרו מהר מן הדרך אשר ציוויתים, עשו להם מסכה. ויאמר השם אליי, לאמור ראיתי את העם הזה, והנה עם כשעורף הוא, שימו לב למילים הבאות, הרף ממני ואשמידם. ואמחה את שמה מתחת השמיים. אז לפני זה כתוב, ואכלם בספר שמות, כאן כתוב, ואשמידם. כי עבודה זרה, זה death penalty, זה עונש מוות. הואיל וכל העם פה עכשיו אחראי לזה, לכן כל העם צריך להיות במצב של השמדה. וכתוב שמשה מתפלל, ויחל משה את השם אלוקיו, וינחם השם על הרעה. מתי זה קרה? זה קרה ביום הכיפורים. הנחמה על הרעה. שהרי, אני אראה לכם עוד מעט את המקורות של הדברים האלה, בואו רק נעשה בגדול, עם ישראל יוצא ממצרים בט"ו בניסן, בו' בסיוון הוא עומד למרגלות הר סיני, שומע את עשרת הדיברות, בז' בסיוון משה עולה להר ל-40 יום ו-40 לילה ויורד בי"ז בתמוז, בי"ז בתמוז נעשה חטא העגל ואז נשברות הלוחות. כשנשברו הלוחות פירושו של דבר שלא קיבלנו את התורה. קבלת התורה, השלמת קבלת התורה הייתה, כשנקבל את עשרת הדברים כתובים על לוחות האבן, וזה כמעט קרה, אבל זה לא קרה כי עם ישראל עבד את העגל. אבל לא רק זה, לא רק שלא קיבלנו את התורה, נגזר עונש מוות על כלל ישראל. משה רבנו עולה להר ל-40 יום ו-40 לילה כדי להתפלל שהשם לא ישמיד את עם ישראל.
אחרי 40 יום, עכשיו ככה, סדר הדברים היה כזה, ביוזן בתמוז נעשה העגל, יוזן בתמוז משה יורד ודל את עובדי העגל, ביוטט בתמוז הוא עולה להר ל-40 יום ו-40 לילה של תפילה. בואו נעשה חשבון, מי יוטט בתמוז? יש לנו עוד 10 ימים לסיומו של חודש תמוז, ו-30 יום של חודש אב, זה 40 יום. בסוף חודש אב, בראש חודש אלול, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, ויום הראשון למשה פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים ועלה אל היערה, והוא עולה ל-40 יום נוספים, שמתחילים באלף באלול ונגמרים מתי? ביוד, בתשרי. ואז אנחנו מקבלים את הלוחות השניים, וכשקיבלנו את הלוחות השניים, אז בעצם מתממש מה שכתוב, וינחם השם על הרעה אשר דיבר לעמו, אשר דיבר לעשות לעמו, וזה יום הכיפורים. יום הכיפורים, אם כן, בא, שימו לב, ככפרה על חטא העגל, שבו הייתה גזרת מיטה שמופיעה בתורה בלשון הזאת, אכלם אשמידם. מה קרה בפורים? אותו דבר. הייתה גזרה על עם ישראל להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. נכון? והיה ונהפוך הוא. ומתי זה קרה? בפורים. אז אתם רואים את ההקבלה? בשני המקרים היה עונש מוות על כלל ישראל, ובשני המקרים הקדוש ברוך הוא מחפר על זה, ביום הכיפורים הוא מחפר על זה בגלל יום הכיפורים, ובפורים קרה אותו מצב שבו אנחנו יוצאים ממיטה לחיים, ממצב של מיטה לחיים. אבל זו הגבלה אחת מתוך כמה. בואו נראה רגע מקור בגמרא שדרכו נוכל להבין את העניין הזה טוב יותר. הגמרא במסכת פסחים בדף ס"ח, עמוד ב', אומרת כך. יש מחלוקת תנאים בין רבי אליעזר לרבי יהושע. תניא, רבי אליעזר אומר, אין לו לאדם ביום טוב, כל יום טוב, יום טוב של פסח, יום טוב של סוכות, יום טוב של שבועות, אלא או אוכל ושותה או יושב ושונה. כלומר, מה עושה את היום ליום טוב? יום טוב, זה שהוא מוקדש או לעינוג רוחני, יושב ושונה, או אוכל ושותה, או אוכל ושותה שזה עינוג פיזי, או שהוא לומד תורה ולומד רוחניות ומחובר רוחניות. זה מה שעושה את היום ליום שונה מיתר הימים, זה יום טוב. זה שיטת רבי אליעזר. זאת אומרת, שימו לב, רבי אליעזר אומר, או אוכל ושותה, או יושב ושונה. רבי יהושע אומר, חלקהו, חציו לאכילה ושתייה, וחציו לבית המדרש. זה מה שאנחנו עושים היום, כרבי יהושע, שעושים את שני הדברים. חציו אנחנו בתפילה, בלימוד, ביום טוב, וחציו אוכלים ושותים באופן חריג יותר מאשר ביום רגיל. ואמר רבי יוחנן, עכשיו רבי יוחנן מתייחס לדבריהם של שני התנאים האלה, רבי אליעזר ורבי יהושע הם תנאים, רבי יוחנן הוא המורה, והוא אומר כך, ואמר רבי יוחנן, ושניהם מקרא אחד דרשו, שניהם למדו כל אחד את שיטתו מאותו פסוק עצמו. כתוב אחד אומר, עצרת להשם אלוקיך. אז זה להשם אלוקיך כתוב, כן? עצרת זה חג השבועות, להשם אלוקיך. וכתוב אחד אומר, עצרת תהיה לכם. סתירה, או להשם אלוקיך או לכם. רבי אליעזר סבר, או כולו להשם או כולו לכם. אתם יכולים לקיים את זה בשתי צורות, או שכולו יהיה להשם, או שכולו יהיה לכם. ורבי יהושע סבר חלקהו, חציו להשם וחציו לכם. בסדר? עכשיו, יש פה מחלוקת רבי יהושע ורבי אליעזר, הלכה כרבי יהושע, שאנחנו מחלקים את זה חלקו להשם וחציו לכם. ככה אנחנו הולכים לעשות יום טוב. ממשיכה הגמרא, תקשיבו טוב, תראו מה הגמרא אומרת עליו. אמר רבי יוסף, המשך הגמרא שם, הבן מסכת פסחים בדף ס"ח. אמר רבי יוסף, הכל מודים בפורים דבאינן נמי לכם. מי זה הכל מודים? הרי רבי יהושע סובר שבכל יום טוב חציו לכם וחציו להשם. הכל מודים הכוונה גם רבי אליעזר, שאומר או זה או זה, בפורים הוא מחייב שזה יהיה חציו לכם, שזה יהיה גם לכם. הכל מודים בפורים דבאינן לכם. הייתה מה? מאיפה לומדים את זה? מהפסוק במגילה. ימי משתה ושמחה. אז אם זה ימי, שם לא כתוב להשם אלוקיך, ימי משתה ושמחה, ולשתות זה לשתות עם הגוף, לאכול זה לאכול עם הגוף. אז לזה רבי אליעזר לא יכול להגיד או חציו, או כולו להשם או כולו לכם, לכן גם רבי אליעזר יסכים שבפורים צריכים שיהיה לכם, הייתה רק כי כתוב ימי משתה ושמחה כתיב. מספר את הגמרא, מר ברדר אבינה, מר זה בנו של רבינה, אחד מהמורה שכתב את הגמרא, רבינה ורבה שהם כתבי התלמוד, מר ברדר אבינה. כולה שתה, הווייתית בתעניתה, לבד,
בכל יום מימות השנה, אם היה לו סיבה להתענות, הוא היה מתענה. חוץ מלבד מעצרת ופוריה, חוץ מחג השבועות, ופוריה פורים, ומעלה יום עד הכיפורי, וערב יום הכיפורים. למה בעצרת הוא לא היה מתענה? כי כתוב, עצרת יום שניתנה בו תורה. אז יום שניתנה בו תורה זה לא ראוי להתענות. כי זה יום חשוב, יום שניתנה בו תורה. פוריה, למה בפורים הוא לא היה מתענה? כי כתוב במגילה, כמו שאמרנו, יום המשתה ושמחה כתיב. מה ליום עד הכיפור? מה ליום עד הכיפור? צריך לצום ביוד בתשרי. אז בתת בתשרי צריך לאכול. כתוב שכל האוכל בתשיעי מעלה עליו, כתוב כאילו אכל, כאילו התענה תשיעי ועשירי. אז ערב יום הכיפורים, הכוונה יום לפני יום הכיפורים, הוא לא היה גם כן מתענה. דתני רב חייא בר רב מדיפי, והמיתם את נפשותיכם בתשעה לחודש. כך כתוב בתורה. וכי בתשעה לחודש מתענים, ולא בעשירים מתענים, אלא לומר לך, כל האוכל ושותה בתשעה בו מעלה עליו הכתוב כאילו מתענה תשיעי ועשירי, ולכן בשלושת הימים האלה הוא לא היה מתענה. אחד מהם מה זה? פורים. פורים. להלכה אנחנו קובעים פה גם לפי רבי אליעזר, שבפורים חייבים לאכול ולשתות. סעודת פורים זה חובת היום. בואו ננסה להבין שוב את הקשר בין פורים ליום הכיפורים. אז אמרנו, בשני המקרים היה מצב של עונש מוות. הנה המקור של הדברים. אמרתי שאראה לכם את המקור, הנה המקור. זה משנה במסכת תענית בדף למד עמוד ב'. אומרת המשנה, אמר רבן שמעון בן גמליאל, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב, זה משנה. 15 באב, תתווה באב, וכיום הכיפורים שבהם בנות ירושלים יוצאות בכלי לבן שאולים, שלא לבייש את מי שאין לו. זה לשון המשנה. בכל מקרה מה כתוב פה? שרבן שמעון בן גמליאל, שהיה נשיא הסנהדרין, אומר לנו שיש פה שני ימים, אני אתייחס רק לאחד מהם, תתווה באב, לא נתייחס לזה עכשיו, על יום הכיפורים, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכיום הכיפורים. מה זה אומר? יום הכיפורים מבחינתנו זה יום מאוד חשוב, כמו שאמרנו, זה יום רציני, יום של תשובה, יום של רוחניות. אבל מה זאת אומרת שרבן גמליאל אומר? רבן שמעון בן גמליאל אומר, הוא נשיא הסנהדרין, הוא לא כותב תרד גנים, שיום הכיפורים הוא יותר מכל הימים טובים. יותר מפסח, יותר משבועות, יותר מסוכות. במה? מה מי? כיום טוב, לא כיום רציני. יום טוב. לא היו ימים טובים כמו יום הכיפורים. אז שואלת הגמרא באמת, מה העניין של יום הכיפורים? אז הגמרא אומרת ככה, בישלום היום הכיפורים, משום דעית בסליחה ומחילה. יום שניתנו בו לוחות אחרונות. מה קרה ביום הכיפורים שזה כל כך יום טוב? חוץ מה... מה בעצם החשוב בזה? שקיבלנו את התורה, שהפסדנו אותה בי"ז בתמוז בחטא העגל. אז מתי ניתנה לנו בפועל? ביום הכיפורים. יום הכיפורים ניתנו בו הלוחות השניים. ואנחנו עשינו את החשבון, בואו תראו שרש"י גם כן עושה את החשבון הזה. מסכת תענית דף למד, יום שניתנו בו הלוחות אחרונות. אז רש"י שמה על הגמרא הזאת אומר שבי"ז בתמוז ירד משה מנהר תחילה ושיבר את הלוחות, ובי"ח טחן את העגל ודן את הפושעים, ועלה למקום ונשתה שם 80 יום, והוא עושה פה את כל החשבון, כן? וליל צום וכולי. ובוקר יום הכיפורים ירד, שהוא 10 בתשרי. ואותו היום נקבע ליום כיפור אז. זה היה יום הכיפורים הראשון בהיסטוריה שבא בעקבות חטא העגל. ואותו היום נקבע ליום הכיפורים להודיע שמחל וניחם על הרע אשר דיבר לעשות לעמו, זוכרים? הראיתי לכם את הפסוק, וינחם השם על הרע, מתי זה קרה בפועל? ביום הכיפורים. ועל כן נקבע צום יום כיפור 10 בתשרי. כך שמעתי. ככה השאלה. עכשיו בואו תראו דבר מעניין. אנחנו הולכים למגילה, ואנחנו רואים את אותם מילים. כשכתוב כאן, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו בעקבות חטא העגל, הרף ממני ואשמידם, זאת בדיוק הייתה הגזרה בפורים. ויבקש המן להשמיד, שימו לב למילה, את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש אמור דחי, ובהמשך שם בפסוק י"ג, ולשלוח ספרים ביד ארצים אל כל מדינות המלך, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. פורים ויום הכיפורים הם ימים שהגזרה שהשתנתה בהם הייתה גזרה של מוות שהשתנתה לחיים. בשני המקרים היה death penalty, עונש מוות על כלל עם ישראל חלילה, וזה השתנה. ביום הכיפורים על ידי התשובה והתפילה של משה רבנו, בפורים על ידי לך כנוס את כל היהודים. ואגב, בשני המקרים יש צום. לפני פורים, לך כנוס את כל היהודים וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים. אז גם פה יש צום, גם פה יש צום.
אבל הדברים פה רק מתחילים, כי בואו תראו עוד דבר אחד. מה קורה בפורים, ביום הכיפורים? ביום הכיפורים אחר כך, כלומר אחרי יום הכיפורים הראשון, הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו בתורה, בספר ויקרא פרשת אחרונות, על עינוי הנפש מכאן לדורות. בואו נראה איך זה כתוב בתורה. וידבר השם אל משה, זה פרשת אחרונות, ספר ויקרא פרק ג'. וידבר השם אל משה לאמור, אך בעשור לחודש השביעי הזה, יום הכיפורים הוא, מקרא קודש יהיה לכם, ועינתם את נפשותיכם. כלומר, כדי שתהיה כפרה, צריך עינוי נפש. ועינוי הנפש, הכוונה היא, זה חמישה עינויים. שזה אכילה, שתייה, שיחה וכן הלאה. ועיניתם את נפשותיכם, והקרבתם משל השם לכל מלאכה לא תעשו בעצם היום הזה, כי יום כיפורים הוא לכפר עליכם לפני השם אלוקיכם. כי כל הנפש אשר לא תעונה בעצם היום הזה ונחרטה מעמיה, זה עונש קרת למי שאוכל ביום הכיפורים או לא מתענה ביום הכיפורים. וכל הנפש אשר תעשה כל מלאכה בעצם היום הזה ועבדתי את הנפש שהיא מקרב עמה, כל מלאכה לא תעשו, חוקת עולם לדורותיכם וכל מושבותיכם. שבת שבתון הוא לכם, ועיניתם את נפשותיכם. ועיניתם את נפשותיכם. בפורים יש מצווה הפוכה מזה. שנייה, אני אגיע לשם, הנה. ויקהלו היהודים עכשיו בשושן גם יום 14 לחודש אדר וכולי, כן? וכתוב פה בהמשך, בסוף המגילה, פרק ט', כן? אוקיי, נקרא את זה ברצף. ויקהלו היהודים עכשיו בשושן גם יום 14 לחודש אדר, ויהרגו בשושן 300 איש ובמזר לשלחו את ידם. ושאר היהודים אשר במדינות המלך נגהלו ועמוד על נפשם ונוח מאויביהם והרוג בשונאיהם 75,000 ובביזה לא שלחו את ידם. ביום 13 לחודש אדר ונוח ב-14 בו ועשו אותו יום משתה ושמחה. זה בדיוק הפוך מיום הכיפורים. יום הכיפורים זה ואם ניתן את נפשותיכם כאן לעשות אותו יום משתה ושמחה. והיהודים אשר בשושן יקלו ב-13 בו, ו-14 בו, ונוח ב-14 בו, ב-15 בו, ועשו אותו יום משתה ושמחה. על כן היהודים הפרזים היושבים בערי הפרזות עושים את יום 14 לחודש אדר שמחה ומשתה ויום טוב, ומשלוח מנות איש לבאו. זוכרים את דבריו של רבן שמעון בן גמליאל? שלא היו ימים טובים לישראל כמו יום הכיפורים, והנה אנחנו רואים שבמגילה עצמה מקבלים על עצמם לעשות את ה... אז ככה, כאן כתוב, להיות עושים את יום, 14 לחודש אדר, שמחה ומשתה ויום טוב. יש פה אבל דבר מעניין, כי אם אתה ממשיך את הקטע הזה, אתה תראה, כאן הוא מתאר מה קרה באותה שנה שבה הייתה הגזרה, נכון? אבל מרדכי והסנהדרין תקנו תקנה לדורות. בואו נראה איך זה כתוב בהמשך, תזכרו רק את הפסוק הזה, עוד פעם. על כן היהודים הפרזים יושבים בערי הפרזות, עושים את יום 14 לחודש אדר, שמחה ומשתה ויום טוב ומשלוח מנות לרעהו, אני הדגשתי את המילה יום טוב. שמחה ומשתה ויום טוב. כשאנחנו ממשיכים הלאה, אז כתוב ככה, שבתקנה לדורות, בהמשך המגילה, ויכתוב מרדכי את הדברים האלה וישלח ספרים לכל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש הקרובים והרחוקים, לקיים עליהם, כלומר לקבל על עצמם, להיות עושים את יום 14 לחודש אדר ואת יום 15 בו בכל שנה ושנה, כימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם, והחודש אשר נהפך להם מיגון לשמחה ומעבר ליום טוב, לעשות אותם מה? מה הם קיבלו על עצמם? לעשות אותם ימי משתה ושמחה. מה חסר פה? היום טוב. אין פה יום טוב. בקבלה לדורות קיבלו לעשות ימי משתה ושמחה, אבל לא יום טוב. ומשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים. וקבל היהודים וקיבלו היהודים אשר החלו לעשות ואת אשר כתב מרדכי עליהם. וכתוב על זה כך, שבשנה שבה היה הנס, אז פורים היה יום טוב. אבל לדורות קיבלו על עצמם לעשות ימי משתה ושמחה, לא קיבלו על עצמם יום טוב. מאיזה בחינה? שמותר, פורים מותר בעשיית מלאכה. אומנם כתוב שמי שעושה מלאכה בפורים לא רואה סימן ברכה, אבל זה לא אסור. אם זה היה יום טוב, אז כמו שביום טוב אסור לעשות מלאכה, אסור לעשות מלאכה גם בפורים. אז בפורים הראשון הם קיבלו על עצמם את זה כיום טוב, אבל לדורות הם לא קיבלו על עצמם את זה כיום טוב, אלא רק יום משתה ושמחה. מה פשר הדבר? אז כמו שראינו, יום הכיפורים ופורים דומים, אבל מבחינת הצורה של ההתנהגות הם הפוכים לגמרי. בעוד שביום הכיפורים אסור שום דבר מהנאות הגוף, כלום, צריך לענות את נפשותיכם, כלומר עינוי הגוף, בפורים גם רבי אליעזר מודה שחייבים לעשות ימי משתה ושמחה. אפילו שבכל יום טוב הוא חולק ואומר או זה או זה, ופורים הוא אומר אין או זה או זה. כתוב במגילה עם משתה ושמחה, זה משתה ושמחה. מה פשר הדבר הזה?
אז לפני שנסביר את זה, בואו נראה עוד דבר אחד, מאוד מרתק ומאוד עמוק, שקשור לקשר בין יום הכיפורים לבין פורים. העבודה ביום הכיפורים נעשית על ידי הכהן הגדול. והוא נכנס לפני ולפנים, פעם אחת בשנה, הוא נכנס לקודש הקודשים. וכשהוא נכנס לקודש הקודשים, הוא נכנס שם לעשות שני דברים. להקטיר קטורת מיוחדת, שבכל השנה, מוקטרת על מזבח הזהב שלא נמצא בקודש הקודשים, אלא נמצא בהיכל. אבל ביום הכיפורים הוא לוקח קטורת דקה מן הדקה ונכנס פנימה לתוך קודש הקודשים. ומקטיר את הקטורת שם. ייחודי ליום הכיפורים. אבל דבר נוסף הוא עושה. הוא לוקח ומזה מדם הפר, כל מי שזוכר מסדר העבודה. כן, הוא מזה אחת למעלה ושבע למטה, ולא היה מתכווה, אחת וכן הלאה, כן? ההזעה הזאת הייתה מדם הפר, איזה פר? הוא היה, מדם השעיר שהיה אחד משני שעירים, נכון? אז העבודה ביום הכיפורים היא באמת, בואו נראה את העבודה ביום הכיפורים. בספר ויקרא, כתוב שהוא לוקח שני שעירים, הכהן הגדול שהם קורבנות ציבור מכלל ישראל, ולקח את שני השעירים והעמיד אותם לפני השם פתח אוהל מועד, ונתן אהרון על שני השעירים גורלות. גורל אחד להשם וגורל אחד לעזאזל. תזכרו את המילה גורל. יש שם גורלות שמפרידים בין שני השעירים האלה שצריכים להיות זהים, רק הגורל מפריד ביניהם. ואחד הולך למקום הכי קדוש בעולם, לקודש הקודשים, ואחד הולך למקום הכי הפוך ממנו, לעזאזל. עזאזל זה וקודש הקודשים זה שני דברים שנמצאים בשני הקצוות הכי מרוחקים זה מזה. מה מפריד ביניהם? גורל. גורל. מה זה פורים? וירא המן כי אין מרדכי קורא ומשתחווה לו, וימלא המן חמאה, ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, כי יגידו לו את המרדכי. ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש, המרדכי. איך הוא עושה את זה? בחודש הראשון הוא חודש ניסן, בשנת 12 למלך אחשוורוש, הפיל פור, הוא הגורל. למה קוראים לפורים פורים? בגלל הפור. מה זה פור? פור זה גורל. יש גורל בפורים ויש גורל ביום הכיפורים. הנה עוד אחד המשותף מעניין, נכון? לא רק שבשני המקרים, פורים ויום הכיפורים, היה הצלה ממצב של השמדה. להשמיד, להרוג ולאבד כל היהודים, הרף ממני והשמידם. גם העניין של הגורל, באופן מעניין, מופיע בשני הימים, הן ביום הכיפורים, ואין בפורים. הפיל פור הוא הגורל, כי אמן בסוף המגילה, הסיכום של זה, כי אמן בן המדת האגגי צורר כל היהודים, חשב על היהודים לאבדם, והפיל פור הוא הגורל, לאומם ולאבדם. ובואה לפני המלך אמר עם הספר, כשהיא נכנסה אסתר למלך, אמר עם הספר ישוב מחשבתו הרעה שחשב על היהודים על ראשו, ותלו אותו ואת בניו על העץ. שימו לב להמשך. על כן קראו לימים האלה פורים על שם הפור. שמתם לב פעם שזה קצת משונה? למה קוראים לפורים פורים? היה צריך לקרוא לזה פור. למה פורים? האותיות יוד מן בסוף מילה הם תמיד הכפלה. תמיד שאתה לוקח ואתה רוצה להפוך יחיד לרבים, אז אתה מוסיף יוד מן. יד ידיים, אוזן אוזניים, רגל רגליים, פור פורים, נכון? היה פור אחד. הוא הפיל פור, נכון? לא, היו שניים. הוא הפיל פור ורצה בפור הזה להרוג את היהודים, ובאותו פור עצמו ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים עליו בשונאים, כלומר, הפור שלו הפך להיות הפור שלנו נגדו, לכן זה פורים, יש שניים. ולכן יש פה הגבלה מדהימה, כי גם יום הכיפורים יש שם שני שעירים, ומטילים עליהם גורלות, וגם פה היו גורלות, זה היה גורל אחד שבעצם היה שניים. מה שהוא חשב לעשות זה מה שבפועל קרה. אז זה הגבלה נוספת. אבל יש עוד הגבלה אחת, מאוד מרתקת, בין פורים ליום הכיפורים. שני הימים האלה, לא תאמינו, הם ימי מתן תורה. יום הכיפורים הסברנו. קיבלנו את התורה בו' בסיוון. אמרנו, אז נעשה ונשמע. ואז מה קרה? הקדוש ברוך הוא אמר לנו בנבואות עשרת הדיברות. ואחרי זה הוא אמר למשה, אני אכתוב את מה שאמרתי בעל פה על הלוחות. תעלה להר ותקבל את הלוחות. הוא עלה להר, קיבל את הלוחות, היה כתוב עליהם עשרת הדיברות, אבל הלוחות האלה לא הגיעו אלינו, בגלל אחת העגלים נשברו. מתי קיבלנו אותם בפועל? הלוחות השניים. מה קרה בלוחות השניים?
בעוד שבלוחות הראשונים משה עולה להר בידיים ריקות, והקדוש ברוך הוא נותן לו הן את הלוחות והן את הכתב, הן את הכתב והן את המכתב, הכל. משה לא עלה עם לוחות, אבל כשהוא עולה בפעם השנייה כתוב, היום השם עם משה, פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים, ועלה אל היער וכתבתי, אבל אתה צריך להביא את הלוחות. אז יום הכיפורים בא כשאנחנו קיבלנו את ה... כלומר, בעוד שהקבלה הראשונית שלא קרתה, כי הלוחות נשברו, אם היא הייתה קורית, אנחנו היינו פסיביים לחלוטין, היינו מקבלים משהו שהקדוש ברוך הוא נותן לנו. אחרי שלא זכינו לזה, כדי לזכות לזה היינו צריכים לעשות קבלה אקטיבית על ידי שמשה בשם כלל ישראל יביא פה לוחות חלקים והקדוש ברוך הוא יכתוב עליהם את הלוחות. זה הבדל בין הלוחות השניים ללוחות הראשונים. בלוחות הראשונים אתה מקבל את הכל, עם ישראל מקבל את הכל מהשם. בלוחות השניים הוא צריך להביא מלמטה והקדוש ברוך הוא יכתוב עליהם. עכשיו בואו תראו דבר מעניין. יש גמרא שמתייחסת בעצם לפסוק שכתוב כאן במגילה. בואו נראה את הפסוק קודם, כן? על כן קראו לימים האלה פורים על שם הפור, על כן על כל דברי האיגרת הזאת אומר ראו על ככה ומה הגיע אליהם. כשאתה ממשיך, כתוב שם כך, קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם ועל כל הנדיבים עליהם ולא יעבור להיות עושים את שני הימים האלה ככתבם וכזמנם בכל שנה ושנה. אם מי שקורא את זה צריך מיד לשאול שאלה, מה זאת אומרת קיימו וקיבלו היהודים על זרם? קודם היה צריך לקבל ואחרי זה לקיים. היה צריך להיות הפוך. קיבלו היהודים וקיימו. קיבלו על עצמם לקיים את מה? את הקבלה שהם קיבלו על עצמם. הסדר הדברים היה צריך להיות הפוך. במקום קיימו וקיבלו היהודים עליהם, היה צריך להיות כתוב, קיבלו וקיימו היהודים. שואלת הגמרא את השאלה הזאת, וכדי להבין מה שהגמרא אומרת, בואו נראה עוד קטע שקשור למעמד הר סיני. קיבלנו את התורה. איך קיבלנו את התורה? אז הנה כתוב כך. ספר שמות, פרשת יתרו. ויאמר השם למשה, לך אל העם וקידשתם ליום ומחר, וחיפשו שמלותם, והיו נכונים ליום השלישי, כי ביום השלישי ירד השם לעיני כל העם על הר סיני. והגבלת את העם סביב למור, ישמרו לכם עלות בהר ונגוע בקצהו, כל הנוגע בהר מות יומת, לא תיגע בו יד, כי שקו יסכל, או ירו יירא, אם בימיים איש לא יחיה, במשוך היובל למה יעלו בהר. ומשה עושה את זה. וירד משה מן ההר אל העם, ויקדש את העם, ויחפשו שמלותם, ויאמר אל העם, היו נכונים בשלושת ימים, אל תיגשו אלישע. ואם היום השלישי, הנה, היום השלישי, מה קורה ביום השלישי? ואם היום השלישי משלושת ימי ההגבלה, זה ו' בסיוון. ואם היום השלישי בהיות הבוקר, ויהי קולות וברקים, וענן כבד על ההר, וקול שופר חזק מאוד, ויחרת כל העם אשר במחנה. ויוצא משה את העם לקראת האלוהים מן המחנה, ומה כתוב כאן בהמשך? ויתייצבו בתחתית ההר. מה זה בתחתית ההר? אז בפשט של הדברים, בתחתית ההר זה למרגלות ההר. כל למטה. אבל המילה בתחתית כוללת בתוכה גם את האפשרות שהגמרא מתייחסת אליה ברובד הדרש שההר היה מעליהם, הם היו מתחת להר. תראו מה אומרת על זה הגמרא. זה גמרא במסכת שבת בדף פי חי. גמרא מפורסמת מאוד. והתייצבו בתחתית ההר. אמר רב עבדים מברכה מברכה עשה מלמד שקפה הקדוש ברוך הוא עליהם את ההר כגיגית. ואמר להם, אם אתם מקבלים את התורה מותר ואם לאו שם תהה קבורתכם. וואו, איזה איום. אין מצב שאתם לא מקבלים את התורה. אם אתם לא מקבלים את התורה, אני מועך אתכם עם ההר הזה. שם תעקבו אתכם. אומרת הגמרא, אם זה אכן כך, שעם ישראל קיבל את התורה בלי ברירה, אם לא תקבלו, שם תעקבו אתכם. תראו מה אומרת הגמרא על זה. אמר רב אחא בר יעקב, מכאן מודעה רבה לאורייתא. מה זה אומר? זה אומר פה דבר מאוד דרמטי מה שכתוב. אני אסביר את המושגים, זה מושגים משפטיים שמופיעים בדיונים בתלמוד בהקשרים אחרים, אני אסביר את המושג שנקרא מודעה. מה זה נקרא מודעה? אם לאדם יש איזשהו נכס, שדה, בית, ריל אסטייט, לא חשוב מה, והוא שמח עם מה שיש לו. בא אליו פתאום איזה בריון מהמאפיה ואומר לו, תשמע, אני רוצה את הבית שלך, תמכור. אומר לו, אני לא מוכר, לא רוצה למכור. אומר, אני מוכן שאני מוכר בכסף הזה. לא רוצה למכור. אז הוא אומר לו, תשמע, אתה לא מכיר אותי, אבל אני מהמאפיה. אם אתה לא תמכור את הבית, אז לא יהיה טוב לך, לילדים שלך וכו'. מוטב שתמכור. אל תנסה לסרב. אז בהרבה מקרים אין ברירה. הבן אדם הוא לא רוצה לסכן את כל המשפחה שלו ואת החיים שלו בשביל הבית הזה. אז הוא ימכור אותו לא כי הוא רוצה, אלא כי אין לו ברירה.
עכשיו יש אפשרות, והגמרא דנה במקרים כאלה, יש אפשרות שהוא ימסור מודעה, דהיינו, הוא ילך לשני אנשים שהוא מכיר ואומר להם, תהיו עדים, אני עכשיו מציר בפניכם הצהרה, שאני לא מוכר את הבית מרצוני. פשוט הוא מאיים עליי, אני לא יכול עכשיו לחשוף את זה כי הוא יפגע בי, אבל תדעו לכם שהמחירה הזאת נעשתה נגד רצוני. הוא מוסר מודעה והם עדים. יותר מאוחר, נגיד, המאפיונר הזה כבר לא כל כך מסוכן, ואפשר להעמיד אותו לדין, הוא יכול לקחת אותו לבית דין, ולהגיד לו, תחזיר לי את הבית, אני אחזיר לך את הכסף, תחזיר לי את הבית, כי אני לא מכרתי לך את זה ברצון. והוא יביא את העדים האלה שבפניהם הוא מסר את המודעה, ובית הדין יחקרו את העדים, ואם זה באמת אמיתי, אז המחירה לא חלה. המחירה לא חלה, זה נקרא למסור מודעה. אומרת הגמרא, הועיל וכתוב פה ואיסט יצבו בתחתית ההר, והגמרא מבארת שהוא קפה עליהם את ההר כגיגית ואמר להם, אם לא תקבלו את התורה, שם תהיה קבורתכם. זאת אומרת שקיבלנו מההתחלה את התורה לא ברצון. קפו עלינו הר כגיגית. אמר רב אחא בר יעקב, מכאן מודעה רבה לאורייתא. לכן באמת אנחנו פטורים מלקיים את התורה. שהרי זה היה בכפייה. אמר רב, ממשיכה הגמרא, אף על פי כן, הדור קיבלוה בימי אחשוורוש. חזרו וקיבלו את התורה בימי אחשוורוש. דכתיב, קיימו וקיבלו היהודים עליהם. זוכרים ששאלנו, קיימו וקיבלו היהודים עליהם, וצריך להיות כתוב, קיבלו וקיימו. אם כתוב פה קיימו, פירושו של דבר שהייתה פה, היה פה דבר קודם שאותו הם קיימו עכשיו. זאת אומרת, את מה שניתן בכפייה קודם לכן, עכשיו הם מקיימים ומקבלים על עצמם, קיימו מה שקיבלו כבר. תראו מה רש"י אומר. תמיד זה נתקע לי בזמן הנכון. הנה רש"י, על הקטע הזה בגמרא. אמר רבה חבר יעקב, מכאן מודעה רבה לאורייתא, אומר רש"י, מודעה רבה, שאם יזמינם הקדוש ברוך הוא לדין את עם ישראל, למה לא קיימתם מה שקיבלתם עליכם, יש להם תשובה. שקיבלוה באונס, קפה עליהם הר כגיגית. אמר רבה, אף על פי כן, אף על פי כן, כלומר, זה היה טוב עד הסיפור של פורים, הטענה הזאת, שקיבלנו את התורה באונס, לא מרצון. אבל ממגילת אסתר ואילך, מהסיפור של פורים, הדור קיבלוה בימי אחשוורוש. שכן כתיב, קיימו וקיבלו היהודים עליהם, קיימו מה שקיבלו כבר. אומר רש"י, בימי אחשוורוש, מאהבת הנס שנעשה להם. עם ישראל כולו עמד בפני death penalty שנכתב ונחתם בטבעת המלך וכתב שנכתב בטבעת המלך ונחתם בטבעת המלך אין להשיב. צריך להבין, אנחנו חוגגים פורים, רק אם אנחנו חושבים מה הייתה הגזרה שאילמה להנס חלילה הייתה מתרחשת, אין יהודים בעולם. עכשיו, שהיהודים נמצאים עם הגב אל הקיר והם רואים שקדוש ברוך הוא עושה להם נס מדהים כזה של לבנה הפוך הוא, אז יש פה דבר שנקרא אהבת הנס. ומתוך אהבת הנס, הם מקבלים את התורה שהיא הקשר בינינו לבין האלוקים, ובגללה הוא הציל אותנו מאהבה, מרצון, לא באונס. ולכן, מאחרי נס פורים, אז אין יותר מקום למודעה הזאת. יוצא אם כן, שפורים היה יום קבלת התורה. בעוד שעד פורים הייתה קבלת התורה מיראה, וזה מה שקרה ביום הכיפורים, בפורים יש קבלת התורה מאהבה. ולכן פורים זה גם מתן תורה. שימו לב לדמיון, הגורל, המצב של יציאה מחיים למוות וקבלת התורה. ולכן עכשיו אומר הארי, נוכל להבין למה קדושתו של פורים גבוהה יותר מקדושת יום הכיפורים. כי אהבה זה יותר מיראה. יראה אתה עושה כי אתה נרתע. אהבה זה הרצון ללכת לקראת. הרמב"ן אומר שיראה זה שורש מצוות לא תעשה שבתורה. אהבה זה שורש מצוות עשה. לא תעשה זה להימנע מי. עשה זה לעשות. אז זה קרה בפורים. ולכן קדושתו של פורים גבוהה יותר.
כי בקדושת פורים, תבינו, להיות רוחני, כשאתה צם וחי רק מציאות רוחנית, כמו ביום הכיפורים, זה הרבה יותר קל מאשר להיות באמת מתוך אכילה ושתייה. זה לקדש את החומר. אם אתה מדכא את החומר וחי רק בממד הרוחני שלך, זה יום הכיפורים, זה יום חשוב מאוד. אבל אם אתה לוקח את החומר ומתוך מציאות של חומר, החומר משמש רק ככלי לרוח, לא לשום דבר בפני עצמו, זה מדרגה הרבה יותר גבוה. מבאר הגר"א שפורים ויום הכיפורים זה שני ימים שמשלימים זה את זה. זה בעצם יום אחד. זה בעצם יום אחד. בכל יום טוב להלכה, אז חציו להשם וחציו לכם. פורים ויום הכיפורים זה יום אחד, שיום הפורים הוא כולו לכם, ויום הכיפורים הוא כולו להשם. ולכן לא קיבלו עליהם אותו כיום טוב. כי אם היו מקבלים אותו עליהם כיום טוב, הוא היה יום רוחני. הוא צריך להיות יום שמותר בעשיית מלאכה, ומתוך עשיית המלאכה אנחנו משלימים את יום הכיפורים. יום הכיפורים ופורים זה השלמה אחד של השני. יש פה רק עוד קטע אחד במהר"ל שפשוט חבל לא להראות אותו, ובזה נסיים. המהר"ל מתייחס למדרש, מדרש משלי. אז אמרתי לכם בהתחלה שיש וריאציות שונות למדרש הזה, על כך שפורים גם באחרית הימים יהיה רלוונטי. אז במדרש שוחר טוב על משלי כתוב כך, על הפסוק, תבחה תבחה מסחה ינה. אמר רבי אבאו, אומר המדרש, זו אסתר מלכה, שבשעה שהגיע צער גדול לישראל בימי מרדכי, מה עשתה? התקינה סעודה לאחשוורוש ולאמן הרשע, נשתכרו יין ביותר, וכסבור היה אמן בעצמו שחלקה לו כבוד, והוא לא היה יודע שפרסה לו מצודה, שמתוך ששיקרתו יין, קנתה לה אומתה לעולם. מה פירוש קנתה לה אומתה לעולם? זה היה מהלך אסטרטגי מתוכנן לשקר אותו כדי להציל את עם ישראל. אסתר גרמה בטריק הזה שהיא עשתה לאמן להישרדותו של עם ישראל. זה נקרא שהיא קנתה את האומה. אף ערכה שולחנה, ממשיך, זה המשך של הפסוק, שם אומר על זה המדרש, תבחה תבחה מסחה ינה אף ערכה שולחנה, שערכה לה שולחן לעצמה בעולם הזה ולעולם הבא. מסביר המדרש שכל המועדים יהיו בטלים לעתיד לבוא, וימי הפורים לא יהיו בטלים לעולם. זה נקרא שלעולם הבא היא קנתה לעצמה שולחן, שימי הפורים לא יהיו בטלים לעולם, שנאמר עסוק במגילה, וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים וזכרם לא יסוף מזרם, לא יגיעו למצב של סוף, אין להם סופיות, הם נצחיים, לא יסוף מזרם. ממשיך המדרש פה ואומר, ואף ימי הכיפורים אינם בטלים לעולם, שנאמר, והייתה זאת לכם לחוקת עולם. לכן גם יום הכיפורים יהיה לעולם. והנה פה אנחנו רואים, ראינו לפני זה בזוהר, עכשיו אנחנו רואים במדרש, קשר בין פורים ליום הכיפורים. בשני המקרים מדובר בימים נצחיים, פורים ויום הכיפורים. מבאר את זה המהר"ל, שימו לב לדברים הבאים. זה המדרש, בואו נראה את המהר"ל. המהר"ל מעריך בזה מאוד, אני מביא קטע מסוים מאור חדש עמוד ממתת. כי אלו שני ימים, דיינו ימי הפורים ויום הכיפורים, דומים בעניין זה. כי ימי הפורים מפני שהאמן היה רוצה לחלות אותם מן העולם, ודבר זה הוא ביטול גופם, הוא רוצה להרוג, להשמיד, להרוג פיזית את היהודים. ומפני כך, ימי הפורים אחרי הניצחון על אמן הם ימי משתה ושמחה, וזהו הנאות הגוף. וצריך שיהיה השכרות כל כך עד שיסתלק השכל. כמו שאמרו, צריך לבסומה בפוריה שלא ידע להבדיל בין ארור אמן ובין ברוך מרדכי. כלומר, כיוון שתקנו ימי הפורים למשתה ושמחה שיהיה הנעת הגוף, וכך צריך שיהיו נמשכים לגמרי אחר הנעת הגוף עד שיסולק השכל לגמרי. לכן צריך לשתות ולהתשתש לגמרי שהשכל, שזה דבר רוחני, לא פועל. כי הגוף והשכל שני הפכים, שאם אחד קם השני נופל. וכל אשר הוא נוטה אחר השכל הוא נגד הנעת גופו. וכך אמרו שצריך לבסומה בפוריה עד שלא ידע להבדיל בין ארור אמן לברוך מרדכי, שאז יסולק השכל לגמרי והאדם נעשה גופני לגמרי. ומפני כך קבעו ימי משתה ושמחה שהוא הנעת הגוף, וזה הפך, עכשיו הוא מדגיש את ההבדל, וזהו הפך יום הכיפורים. כי יום הכיפורים מסולק מן הנעת הגוף, שכל דבר שהוא הנעת הגוף הוא אסור ביום הכיפורים.
הן אכילה ושתייה, הן רחיצה ושיחה, הן נעילת הסנדל, תשמיש המיטה, הכל אסור, כמו שכתוב בגמרא ביומה. ודבר זה, כי יום הכיפורים כמידת החטא והעוון. עכשיו למה? איך יום הכיפורים בניטרול כל ענייני הגוף? איך הוא מתקן? את מה הוא מתקן? כי יום הכיפורים כמידת החטא והעוון, אשר החטא הוא קראת ועיבוד לנפש האדם. כשאדם חוטא, אז בחטאים מאוד חמורים כתוב ונכרתה נפש האדם מהמאה. כלומר, החטא יוצר פה מצב של קריטה, של מיטה. וכמו שבאו ימי הכיפורים, עכשיו הנה, הנה הקשר, וכמו שבאו ימי הפורים על שהיה המן מבקש לחלותם פיזית, והציל השם התברך אותם ממנו, מהמן, כך סמאל הרשע המקטרג, זה הסטרא אחרא, שהוא אגב שרו של עשיו, שרו של עמלק, שרו של המן, הכוח הרוחני מאחורי כל העניין, כך סמאל הרשע המקטרג, הוא צר ואויב לאדם, מבקש לאבד הנשמה ולבטל אותה. והשם יתברך מציל אותנו ממנו, ומזה הטעם אף יום הכיפורים לא יהיה בטל. כי אם לא היה יום הכיפורים, היה ביטול לנפש לגמרי, מפני שהחטא הוא לנפש. והיה מגיע לעיבוד מן סמאל הצורר, שהוא עומד לחלות נפש האדם, כמו שהיה עומד עלינו המן לחלות ישראל מצד הגוף. והקדוש ברוך הוא מציל אותנו מידו. זאת אומרת, בשני המקרים, לכן זה משלים אחד את השני. יום הפורים הוא הצלת הגוף מהמן. יום הכיפורים הוא הצלת הנפש מהסטרא אחרא. ולכן הימים האלה משלימים זה את זה. ולכך שני הימים אלו אשר הם באים על שם, על שהשם יתברך מציל אותנו מן הכיליון לגמרי, הן מצד הגוף, שזה מה שהאמן רצה לעשות, הן מצד הנשמה, שזה מה שסמאל, לא יהיו בטלים. כי בזה שהם לא יהיו בטלים, לא יסוף. לא יגיעו לסוף, אז זה ישים אותנו במצב של כל ישראל שלהם חלק לעולם הבא. אי אפשר לבטל את ישראל. לא מבחינה פיזית, ולא מבחינת הרוחניות שהם נושאים אותה בתוך המצורה הפיזית, וזה הקשר העמוק בין היתר. יש פה עוד הרבה דברים, אבל זה מה שאפשר היה להגיד על העניין של הקשר בין פורים ובין יום הכיפורים. תודה לכם על ההקשבה. תודה רבה. סמאל, ישמעאל.